טוב, אני רוצה שאלה אחרונה, יוני ברשותך, אני רוצה סיבוב אחרון בעניין הזה, עוד שאלה אחת. היות ומוסכם עלינו שבסופו של דבר הלבנונים, הלבנוני פרוקסי של האיראנים, ואנחנו כל הזמן חוששים ממערכת תגובות שתבוא בשרשרת, הם ואחר כך איראן. למה שלא נתקוף מלמעלה ביוזמה שלנו בבטן הרכה של איראן, ויש להם בטן רכה קשה ביותר, מאיימת ביותר, וזה שדות הנפט האינסופיים שלהם, להפגיז אותם, לפוצץ אותם, ובזאת בעצם לגרום לנזק קשה ביותר לאיראן. למה אתה מסתכל על המבט כזה? לא, לא, בסדר גמור, אני פשוט אומר... למה לא יוזמה שלנו? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. בבקשה, אני לא יודע מאיפה להתחיל פשוט. אז תחשוב בינתיים, כן, יוני. לא, אני יודע, פשוט לקח לי רגע, אני תושש מה שאמרת. יש תשובה פשוטה ומהירה. יש תשובה פשוטה ומהירה. אנחנו לא נעשה את זה כי הנשיא ביידן ביקש מאיתנו אתמול לא לעשות את זה. בדיוק, רגע, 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 יוני, יוני, אתה אומר ידיעה חשובה ביותר, חבל שלא מסרת לנו אותה מראש. אתה אומר שביידן ביקש את זה לא לעשות? את זה ואת חיזבאללה לא לתקוף. במה שנקרא preemptive strike, הקט מן המקדימה. זה נכון. הוא ביקש לא לעשות את זה מכיוון שארצות הברית היא לא סתם שלחה לפה תצי שלה מול חופי הים התיכון ובמפרץ הפרסי. היא עושה את זה מכיוון שהיא רוצה לטפל בזה. יש לה שיקולים מעבר לשיקולים של ישראל, יש שיקולים אסטרטגיים בכל המזרח התיכון. ולכן הנשיא ביידן הסביר את זה לראש הממשלה, הסביר את זה לחברי הקבינט, הם רוצים לנהל את המאבק, גם הצבאי, מול איראן ומול חיזבאללה. ולכן ביידן אמר לביבי, לנתניהו, תתמקד ברצועת עזה, תשאיר לנו גם את החיזבאללה וגם את איראן. רבותיי, לפני שאתה מגיב, אני רק רוצה להגיד לקונטרול, הנשיא ביידן ביקש מאיתנו לא לתקוף בלבנון. הדבר היותר קריטי בעיניי שהוא ביקש מאיתנו לא לתקוף באיראן. בשבילי זה וואו גדול מאוד, ואתה? תוסיפו את זה. כן? כן, כן. תראו, אנחנו בככה מחזור של דיווחים וניתוחים. אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה, משהו של עמוק של מהות, אם יורשה לי. אנחנו רואים כבר את הקולות בעולם, גם ראש ממשלת בריטניה שמבקר פה, רישי סונאק, גם הנשיא ביידן שמדבר פה, וגם אחרים. אנחנו רואים קולות בעולם שדורשים מישראל למעשה למנוע הסלמה. אוקיי? אני לא אומר שנשיא ארצות הברית וראש ממשלת בריטניה אומרים לנו לא לתקוף בעזה, זה לא מה שהם נאמר, אבל הם דואגים מהסלמה אזורית. אנחנו כבר שומעים את הקולות האלה לצד התמיכה מאוד מאוד חסרת משמעות, והיא לא מובנת מי אליו, צריך להגיד. זה נאמר, אני רוצה... אבל, בתקופה הזאת הבנו שמניעת הסלמה, שהחלה, שכל הדברים האלה שסיפרנו לעצמנו כל השנים, הוכחו כשגויים מן היסוד, ולכן מה שאנחנו צריכים עכשיו זה הסלמה. אנחנו לא צריכים למנוע הסלמה, אנחנו צריכים הסלמה. והעולם צריך להבין את זה ולא צריך לדרוש מאיתנו למנוע הסלמה. בואו ונעבור להסלמה הבאה, הסלמה בעזה. שקודם כל יש הסכמה שאנחנו יכולים לפעול בעזה. גבולותיה של ההסכמה הזו, מה הולך לקרות שם? תראה, ישראל תצטרך להיכנס קרקעית, אני חושב שכולם אמרו את זה, אפילו דובר צהל רמז שזה... סלח לי, אני רוצה להקשות עליך, למה? אוקיי. אני חושב שניסינו את הכירורגיה הזאת הרבה יותר מדי שנים. גם אני חושב שאנחנו חייבים את זה גם לעם שלנו. אתה רואה, לפי פרסומים, 300-400 אלף מילואימניקים על קווי הגבול, מתים להיכנס. יש להם מוטיבציה מטורפת. אני מדבר עם אנשים שם כל יום. יש להם מוטיבציה מטורפת. אתה רואה את הסרטונים שהם משחררים כל יום. תנו לנו להילחם. אמיר אביבי, שמעת אותו אומר, צהל יודע להילחם, תנו לו להילחם. ממה אתם פוחדים? מהחמאסניקים, הפקקת ארגון פלנגות האלה שמחכים שם? יש לנו את החיילים הכי טובים בעולם. תנו להם להילחם. הקבינט המלחמה הגדיר מטרה למוטט את שלטון החמאס, את היכולות השלטוניות והצבאיות שלו. זה המטרה של קבינט המלחמה. לצערנו, אי אפשר לעשות את זה רק עם חיל אוויר, זה לא רק אני היתום, הצנוע אומר את זה, זה גם, אני חושב, כל בחירה ביטחוניסטים, וגם אנחנו שומעים הצהרות מהממשלה. אפילו דובר צהל אמר שזה רק עניין של זמן. אני חושב שכדי לעבור בית-בית ולטהר את עזה מחמאס, אי אפשר להפציץ מהאוויר, יש שם אזרחים, יש שם מטרות יותר כירורגיות. סתם דוגמה, בית חולים שיפה בעזה. אתה יכול להפציץ את בית חולים שיפה בעזה? כנראה שלא. אבל הנהגת חמאס נמצאת בבונקר... ראית עם הבית חולים הקטן הזה מה קרה? וגם, אני אשמח מאוד שנדבר על זה. הנהגת חמאס נמצאת בבונקר מתחת לבית חולים הזה, לפי הפרסומים, נכון? מה, אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה, ולכן אנחנו גם ראינו, בוא, אל תאמין למילה שלי, תאמין לתוצאות של הסבבים הקודמים. חיל אוויר מבצע, מפרק את עזה. עכשיו אמיר אביבי אמר, היה כמו שני צוק איתן עם כל התקיפות האוויריות של חיל האוויר. אבל זה לא מעניין אותם. והם עדיין יורים רקטות. לא מעניין אותם. אז בגלל זה אנחנו צריכים לטהר את עזה מחמאס. יוני.
אני אגיד לכם דברים שאולי לא ימצאו חן בעיניכם, ואני מאוד, מאוד מקווה שהציבור יאזין למה שאני אומר, ולא יתלהם וילך אחרי הצהרות הפוליטיקאים הישראלים, החל מראש הממשלה וכלה בשר הביטחון. אנחנו לא יכולים להשמיד את חמאס. בואו נשים את הדברים על השולחן. אנחנו לא יכולים להשמיד אותו מסיבה אחת פשוטה. אנחנו לא יכולים להשמיד את חמאס מסיבה אחת פשוטה, מכיוון שמלבד היותו ארגון טרור אכזרי דאעשי, חמאס הוא גם תנועה דתית-פוליטית, נכון. דתית-פוליטית, שהיא חלק נכבד מהחברה הפלסטינית, וגם אם אתה תשמיד את התשתית הצבאית, עדיין תהיה לו תמיכה בלפחות 40-50% מהציבור הפלסטיני. אז את הרעיון הזה ששמו חמאס, שזה בערבית, חרקת אל מוקאום אל איסלאמי, תנועת ההתנגדות האיסלאמית, את זה אתה לא יכול לעקור ממוחותיהם ומליבותיהם של הפלסטינים. מה שאתה כן יכול לעשות, זה להיכנס באופן צבאי לתוך הרצועה, להשמיד את כל ההנהגה הצבאית של החמאס שמסתתרת בבונקרים, אתה יכול להשמיד את המנהרות, שאגב זה תהליך שלהרוס כ-100 קילומטרים של מנהרות, מתחת לאדמה יש שם עיר שלמה, מתחת לעזה, לעיר עזה, יש עיר תת-קרקעית, אתה צריך כמה שנים, לפי הערכות של מומחים, של אקונומיסט, אתה יכול להרוס את הסדנאות ליצור הרקטות, את מפעלי המלטים, אבל את החמאס כתנועה פוליטית אתה לא יכול לחסל, צריך שאנשים ידעו את הדבר הזה. מספיק שאתה תסתכל על, על סקרי דעת הקהל הפלסטינים לפני המלחמה, בשנה האחרונה, סקרי דעת קהל שהפלסטינים עושים, אני אדבר על מכון ברמאללה, שיושב תחת האף של אבו מאזן, אתה תראה ש-90% מהפלסטינים בשטחים, בשטחי יהודה ושומרון, ואז במזרח ירושלים, הם תומכים בחמאס, במאבק המזוין נגד מדינת ישראל. והם תומכים גם בביטול הסכמי אוסלו ועוד ועוד ועוד. כל האידיאולוגיה של החמאס היא נמצאת במוחותיהם של הפלסטינים. אור, ראיתי שאתה זז באי שקט ככה. אני פשוט בגלל הכיסא, הכיסא, אז זאת אומרת, הכיסא נועד שלא יהיה לך נוח. אל תדאג, זה טוב. דבר. תראה, אני מסכים לחלוטין עם יוני, אני חושב... עם עצם העובדה של ההתפשטות של הרעיון של החמאס. כן, כי הרבה יותר קל להשמיד מטרה צבאית מאשר רעיון. איך זה משפיע ומה זה עושה לנו? אני חושב שאנחנו נצטרך להציב יעדים ריאליים למלחמה הזאת, ככה זה משפיע עלינו. תראה, אל-קאידה ודאש עדיין קיימים בעולם, כן? הפרפורים האחרונים שלהם, בגלל שעוד פעם, אי אפשר, אתה יכול לחסל את ראשי אל-קאידה בסיתונאות ואת ראשי דאש, בסוף זה רעיון, בסדר? אתה שמעת את יוני, אני יכול להגיד לך, אם תעשו בגוגל הביטחוניסטים היום שאחרי אבו מאזן, הביטחוניסטים היום שאחרי אבו מאזן, אנחנו בדקנו גם את ה-PSR שיוני הזכיר, אבל גם עשינו סקר בעצמנו, בקרב האוכלוסייה הפלסטינית, הלכנו לרשתות החברתיות לדור הצעיר, אוקיי? לטיק-טוק, לפייסבוק, לכל המקומות האלה. ומעלה. הפלסטינים רותחים. עכשיו, יש לך תמיכה מטורפת בחמאס, בטלגרם. רוב מכריע של החברי הקבוצות והעוקבים, קבוצות של חמאס. בטיק טוק אתה רואה את ה-44-45% עם השטגים של חמאס, כלומר מהדהדים מסרים של חמאס. 45%? כן, לעומת, בוא נגיד 37-8% לפתח, תלוי איזה השטג, תלוי איזה זה. אבל אתה רואה, סתם למשל, בשנה האחרונה 1,700,000 צפיות, לתכנים של חמאס, סליחה, 1,700,000,000 צפיות לתכנים של חמאס, לעומת 700,000,000 לתכנים של פתח. זאת אומרת, אתה רואה תמיכה מטורפת של הרחוב הפלסטיני בחמאס, רק מה, אתה מבין שזה לא חומר גלם, זה לא לבוא ולהפציץ מפעל רקטות, זה קל, אבל להשפיע על הדעת הקהל, זה information war, זה המלחמה על דעת הקהל בסוף, אתה לא יכול להשמיד את חמאס בתור רעיון. מה אתה כן יכול לעשות? למחוק אותו מהעולם בתור הנהגה ובתור ארגון רלוונטי מבחינה צבאית, כדי שהרחוב הפלסטיני יתחיל לחפש שחקנים אחרים, כנראה יותר גרועים, בסדר? אבל עדיין, הדבר הזה שנקרא חמאס ואפילו גאפ, לא יכול להתקיים יותר ברצועת עזה, ביהודה ושומרון, בלבנון ובקטר. למה אנחנו לא מדברים על העובדה שקטר הרבורינג נותנת עם מקלט לחמאסניקים המחבלים האלה? אתה רואה את אסמאעיל הנייה, את חאלד משעל, את כל הבכירים של ארגון חמאס, במלון 5 כוכבים, כן? בקטר, צופים ממסך הטלוויזיה בהצלחה הגדולה שלהם, משחות אזרחים ישראלים. ונותנים עצות כמובן. כן.
מנהלים משם את האירוע. יש נקודה. צריך להסגיר את האנשים האלה. וגם, כמו שהיה משפטי נירנברג, צריך בארץ לעשות משפטי, תקרא לזה משפטי בערי, בסדר? להנהגת חמאס, כדי להעמיד אותם לדין בגין פשעים נגד האנושות. וקטר צריכה לעשות את זה, וארצות הברית צריכה ללחוץ עליה לעשות את זה. וואלה, רעיון. כן, יוני. אני נגד משפטי נירנברג, זה חבל על הזמן, צריך לחסל אותם ולפרסם את התמונות שלהם הרוגים. זה יותר יעיל. זה יותר יעיל מהמשפטי נירנברג. אני רוצה שלא נסיים את הרעיון הזה ברשותך, אלא זה, אתה הבוס פה, אתה קובע. אבל יש פה נקודה בידך. נו כן. יש פה נקודה חשובה מאוד שהציבור צריך לשים לב אליה. אנחנו לא צריכים עכשיו, בגלל שאנחנו, הדם שלנו רותח ורוצה לנקום, ואנחנו רוצים לחסל אותם, אנחנו צריכים לחשוב טוב מאוד מה שאנחנו עושים, ולכן כל יום שעובר ואנחנו לא נכנסים, זה רק יגרום לנו להיות יותר קרי רוח, וגם לחשוב מה אנחנו רוצים. אני מאמין שצהל בכוחו יכול לחסל את התשתית הצבאית ואת ההנהגה של חמאס, אבל יש פה נקודה מאוד חשובה שצריכים לחשוב על היום אחרי, מה יהיה אחרי שאנחנו נכבוש את רצועת עזה ונשמיד את הכוח הצבאי של החמאס, מה יהיה אז? מי ישלוט שם? אם אנחנו נשלוט שם, זה בעיה גדולה מאוד. אנחנו לא צריכים לשלוט על יותר משני מיליון פלסטינים תומכי חמאס. בוא נשקף לכם רגע, יוני. בוא נשקף לך רגע מה הציבור הישראלי. אני ברשותך, אני אשקף לך רגע. תן לו רק לסיים, כן, יוני. משפט אחרון. ואני כבר אומר לך שמי שמשתעשע ברעיון, שאנחנו נביא לשם את הרשות הפלסטינית, והיא תשלוט גם על עזה, אני כבר מודיע לך משיחות שאני עשיתי עם בכירים ברשות הפלסטינית, אבו מאזן לא רוצה לחזור לרצועת עזה, הוא לא רוצה לשמוע על הדבר הזה. נניח שישראל תכבוש אותה, נניח שישראל תכבוש אותה ותרצה להביא אותו עם כוחות הביטחון שלו, הוא לא רוצה לשמוע מהדבר הזה, הוא רוצה להישאר ברמאללה, לשחק את המסכן, לקבל כספים, למעול בכספים, ולחיות חיים טובים, בלי להתעסק בביוב ובבעיות של יותר משני מיליון פלסטינים בעזה. בכלל גם הם לא רוצים לקבל אותו אחרי שהוא הטיל עליהם סנקציות, זה סיפור ידוע וארוך, לא ניכנס לזה. אז צריך לחשוב על היום שאחרי. איך יראה היום שאחרי? בוא נחשוב על זה רגע. אני רוצה לשקף לכם מה הציבור הישראלי חושב, אני חושב שגם אתם יודעים את זה. הם לא רוצים פתרון מדיני לעזה, הם רוצים ששני מיליון האנשים שם יעברו למקום אחר בעולם. בסדר? זה הציבור הישראלי, אתה שומע את המילים, אני לא אומר למחוק את עזה, אני לא משתמש ברטוריקה כזאת, אבל זה הרטוריקה שאתה שומע מהציבור הישראלי היום. בסדר? המצב רוח היום הוא לא של פתרון מדיני ושל לסיים את זה כשחמאס מורתע. לא. הציבור הישראלי רוצה לראות מציאות מזרח תיכונית חדשה. בסדר? עכשיו, עצור בנקודה הזו. אז הציבור רוצה לגרש אותם משם, לאן בדיוק? זה לא יקרה. אף מדינה ערבית לא רוצה את ה... שומע מה יוני צועק, זה לא יקרה. אף מדינה לא רוצה את השני מיליון פלסטינים האלה ואת החמאס. ואני רוצה להגיע לירח, אתה עוצר לי? חזון צריך, כן? עכשיו אני אומר, בסוף, אם אתם רוצים פתרון מדיני לאנשים האלה בעזה, צריך לקחת בחשבון שני דברים. א', יוני צודק בזה שאבו מאזן, בואו, היינו בסרט הזה ב-2007, כן? אנחנו לא צריכים רק לספר לעצמנו מה עלול לקרות. אתה זוכר בעסקת הגרעין עם איראן, עסקת הגרעין עם איראן ב-2015, הם השתמשו בכסף כדי להפיץ אותו בכל המזרח התיכון, ולהעצים ולתדלק את מכונת הטרור שלהם. עכשיו עסקת גרעין חדשה, אומרים, הם עלולים לעשות, להפיץ טרור במזרח, הם לא עלולים, כבר ראינו בסרט הזה ב-2015. בוא נקיש מזה גם על חמאס. חמאס ב-2007, השתלט על רצועת עזה למרות המנגנונים של אבו מאזן. בואו, אבו מאזן, היינו בסרט הזה, הוא לא יכול לשלוט על שכם, הוא יכול לשלוט על עזה. אבו מאזן לא רלוונטי, הלאה, בכלל הוא בסוף דרכו לא רלוונטי. נכון, עכשיו גם פתח לא רלוונטי דרך אגב. נכון. צריך למצוא ברצועת עזה איזושהי תבונה מדינית שתאפשר לנו להגיע לשלטון שבו, רגע אחד, צהל חייב להיות עם שליטה ביטחונית ברצועת עזה כמו ביהודה ושומרון, כלומר לבצע מעצרים בחאן יונס, רפיח והעיר עזה כל השנה מעכשיו ולתמיד. בסדר? כלומר, אני אתן לך להמשיך כמובן, אני רוצה תחנת ההכנה לבדוק. אריה אלדד אמר אותם דברים, יוני נשמח אם גם אתה תתייחס לזה. כלומר, אנחנו הולכים לכבוש את עזה ולהישאר בעלי יכולת כניסה מתי שאנחנו צריכים. קבוע. אתם מפנטזים, אתם חיים בפנטזיה. יוני, תן רק לגמור את הפנטזיה. תגיד לכם למה, מכיוון שביידן... יוני, שנייה, רק לגמור את הפנטזיה, אחר כך תיכנס בה.
כניסה ביטחונית קבועה, כן, הלאה, מה עוד? כן, אני חושב שהוכחנו ברצועת עזה, עם המצב הבינארי הזה של אנחנו פה והם שם, שלצהל כמה מחבלים נעצרו ברצועת עזה מאז ההתנתקות? אפס, נכון? לעומת כמה מחבלים, 1,400 מחבלים נעצרו ביהודה ושומרון מתחילת השנה, חברים, אנחנו בגלל, בזכות המדיניות הזאת של כניסה לערים וכיסוח הדשא, אין אוקטובר, השביעי באוקטובר ביהודה ושומרון. צריך להגיד את זה. עכשיו, אין תחליף לנוכחות צהל בשטח, בעזה. עכשיו, מה כן מבחינה מדינית? אין לי פתרון קסם. יש לנו אפשרויות של מועצות מקומיות וראשי ערים. אנחנו בסופו של דבר נצטרך להמשיך להילחם בעזה, להמשיך לתקוף את האיום הזה. בסוף, מדיני מול הפלסטינים שרוצים או אנחנו או הם, לא יהיה פתרון קל. אפשר לספר לנו סיפורים על אזורי תעשייה, אבל... אני אגיד לך, לפני שניתן ליוני, לפני שניתן ליוני להגיב, אני רוצה לומר משהו שאני מניח שניכם יודעים כמוני, אבי אבות התורה שהכלכלה תביא איתה את השלום היה אדון פרס זיכרונו לברכה, כל הקונצפט הזה ביחד עם עוד כמה קונצפטים איננו, לא קיים יותר, התברר שזה קרס לחלוטין, לא עבד לכל אורך הדרך, המזרח התיכון החדש באמצעות הכלכלה מת. אני מניח שאתה מסכים איתי, נכון? מסכים לחלוטין. יפה, אז אזורי תעשייה... אפילו הקלטנו על זה פרק, אתה זוכר על המחבלים שבאו... כן, אבל אני רוצה... אתה עכשיו בא ואת אומר אזור תעשייה. אזורי התעשייה וכל זה, זה פרט קטן וזה לא יצליח בשום דבר לו. יוני, בבקשה, תגיב. אני חושב שאנחנו עוסקים בפנטזיות, מכיוון שצריך להקשיב למה שאומרים לנו האמריקנים, רואים את זה גם בגלוי וגם בשיחות ארבע עיניים עם ראש הממשלה נתניהו וגם עם הקבינט. אמר את זה הנשיא ביידן שלשום בריאיון ל-60 minutes. הוא אמר שהוא בעד השמדת התשתית הצבאית של החמאס, אבל הוא נגד ה-occupation, כך הוא אמר, הכיבוש הרצועת עזה על ידי ישראל. זאת אומרת, אם אתה מפרש את זה, יש אור ירוק אמריקאי להיכנס לרצועה, להשמיד את התשתית הצבאית של חמאס, ואת התשתית מתחת לאדמה, ואת ההנהגה לחסל את ההנהגה הצבאית, ואחר כך פשוט יגידו אמריקנים ישראל, עשיתם את המשימה, בבקשה צאו החוצה. וגם ישראל עצמה, היא לא תחזור, אין לה את המשאבים לזה, לחזור ולשלוט על יותר משני מיליון פלסטינים, ונוסף לשלושה מיליון פלסטינים ברצועת ביהודה ושומרון. זה לא יהיה, הדגש של ישראל הוא על יהודה ושומרון, היא ויתרה רצועת עזה, היא נסוגה ממנה, המקסימום שאפשר לעשות, הציע את זה גדעון סער, לעשות רצועת ביטחון, פרמטר, זה נקרא באנגלית פרמטר, כדי להרחיק מיישובי עוטף עזה, להרחיק את הפלסטינים כמה קילומטר, ולעשות איזה רצועת ביטחון ממוקשת, של 2-3 קילומטר, עם סיורים של צה"ל, סיורים חודרים וכולי, כדי לא לתת להם להתקרב יותר לעוטף עזה. מעבר לזה, אי אפשר לעשות שום דבר, האמריקאים לא ייתנו, הקהילה הבינלאומית לא תיתן, לכן אנחנו משחקים עם עצמנו בסופו של דבר, צריכים להיות מציאותיים. לכן אמר אתמול, שאל הנשיא ביידן, שאל את ביבי, הסתכל לו בעיניים, ואמר לו, מה אתה מתכוון לעשות, אחרי שגמרת להרוס את התשתית הצבאית, מה אתם מתכננים, מה העתיד שלכם? וביבי הסתכל עליו ולא ענה לו, כי לא היה לו מה להגיד לו. כי לממשלת ישראל אין שום תוכנית. אין שום תוכנית, צריך להגיד את זה גם לציבור. אנחנו נצליח, ניכנס בעזרת השם, נביס אותם, ואחר כך מה? זאת השאלה הגדולה. על זה צריך לחשוב על היום שאחרי. והיחידי שחכם בממשלה הזאת, ולוחץ על נתניהו בעניין הזה, זה אריה דרי. שאומר לו, מה? מה עושים אחר כך? אז אני גם שואל אתכם, וגם שואל את הציבור, דרך הערוץ שלכם, מה עושים אחר כך? אחרי שחיסלנו אותה, מה אנחנו עושים אחר כך? איך אנחנו מבדים ששני מיליון פלסטינים לא קמים שוב עלינו, ושוב עושים טבח ביישובי עוטף עזה, אם התושבים בכלל יסכימו לחזור לשם. תודה, יוני. תודה, יוני. העיתונאי, החוקר, יוני בן מנחם, תודה רבה לך. הוא מצטרף אלינו, תודה, יוני.